עכשיו למשהו שבאמת כנראה עוד לא היה, ואם היה בטח לא ככה, המנון התקווה באבו דאבי ביום השואה הבינלאומי בביצועו של זמר מקומי. זה מרגש מאוד, אבל המחווה הזאת, כמו שאתם יכולים לנחש, לא בטוח עברה חלק. רועי קייס, ראש תחום הערבים שלנו, שלום. שלום, יאיר. אז כמו שאמרת, תראה, זה באמת דבר מדהים לראות, שזמר אמירותי אחמד אל חוסני באמת שר את התקווה בעברית, באירוע לציון יום השואה הבינלאומי, דבר שאתה יודע, כבר מאז הסכמי אברהם קורה באופן פומבי באמירויות. זה היה אירוע באבו דאבי ביום חמישי, אתמול היה אירוע בדובאי, גם כן לציון היום הזה. אני רוצה קודם כל באמת להשמיע לך ולצופים, איך זה נשמע הרגע המרגש הזה, שהזמר האמירותי, אחמד אל חוסני, שר את התקווה בעברית, אני מדבר בעד עצמו. זה מדהים. כן. ארץ ציון, ירושלים, המילה אולי הכי נפיצה במזרח התיכון. וזה, האירוע הזה ארגנה אותו עמותת ביחד ערבים זה לזה, של יוסף חדד. וצריך להגיד שזה היה באמת, הייתה מחווה דו-כיוונית, מה שנקרא. כי, כלומר, מה שקרה שם, שניקול רביב, זמרת ישראלית, היא שרה את ההמנון האמירותי באותו אירוע, ואנחנו שוחחנו עם הזמר האמירותי, שאלנו אותו גם לגבי המחווה, הנה קטע מהשיחה שקיימתי איתו ביממה האחרונה, בוא נשמע מה הוא אומר לה. قررنا ان يصير شيء مختلف يعني هذه الفكره انا اسوي شيء مختلف يبين فعلا التوجه الحقيقي لهذا الحدث المضمون الاساسي يعني للهولوكوست يعني ان احنا المضمون الاساسي من وراه البيس يعني لكن شدني النغمه فيها هوب فيها امل فيها في فيها فيها تولرانس فيها فيها يعني في الملودي جميل جدا من ناحيه الفنيه بما اني انا فنان يعني هذا شدني من استام يا تدري العالم العربي كش السيرتون ده يتفشت من استام عورر הרבה مواد قديم برشات الخبراتيات وגם ايو بيكورات افילו باميرويات انا وصار لك ما كتب صالح الجسمي ايتوناي اميروتي مكومي انا اخذت خميره على المسخ اتجستي مول مفصات سيرتون فيديو شزخ اميروتي شارت ايمون الاسرائيلي لما صرخت كل زايم ده الزمان المتين لفرسم سيرتونين كاله ממשיך אותו סלח אל-ג'סמה, האם אנחנו זקוקים לעוד זעם וכעס ציבורי ערבי כלפינו, כל הגידופים והכללות, השפלות שהערבים ידועים בהם, הגיע הזמן לפעול בהיגיון לקחת אחריות. אז אנחנו גם שאלנו את הזמר האמירותי, האם הוא לא קצת מתרגש מהביקורות האלה? הנה מה שהוא אמר לנו. طبعا هذا شيء متوقع. انا يعني لما بديت في هذه الخطوه متوقع ان بيكون في ناس ضد وفي ناس مع. الفكره نحن داخلين على فكره معينه اللي هو البيسفول السلام كولابوريشن ناس يعني من كل الجنسيات حتى من الجنسيات العربيه في ناس بحيوني يعني كانت خطوه بالنسبه لهم خطوه جريئه נדבר בעד עצמו, אני חושב. לגמרי. אין מה להוסיף. רועי קייס. הנתי. כן, ראש תחום הערבים שלנו, תודה רבה. תודה. הסיפור הזה. אנחנו ממשיכים בעניין הזה. שלום יוסף חדד, מי שארגן את האירוע הזה. שלום לך. שלום, שלום. מתי התחלת לבשל את הרעיון הזה? איך הוא נולד? זה התחיל האמת לפני 5 שנים. 5 שנים. כבר אז, ממש ככה, כבר אז רצינו בעצם להכניס ולהחדיר את נושא השואה לתוך החברה הערבית הישראלית. וצריך להבין, קודם כל, התחלנו מהחברה הערבית הישראלית. אנחנו לא מכחישי שואה. אנחנו יודעים שהשואה קרתה, אבל זה מסתכם בזה ש6 מיליון יהודים נרצחו על ידי הנאצים. זה הידע שלנו.
ומשם רצינו בעצם לפתח את זה כדי להכיר קצת יותר טוב. אז זה התחיל בזיכרון בסלון, שהתחלנו את זה בפעם הראשונה בכסר הסמאה, ואחר כך בנצרת, ואחר כך לעוד ערים וכפרים בחברה הערבית, וזה הגיע, לכדי, גם לפני שנתיים שעשינו את האירוע הראשון ביותר, בהיסטוריה, על אדמת מדינה ערבית בדובאי, באמירויות, ושנה שעברה, למעשה, משלחת של ערבים ישראלים, מהעמותה שלנו, עמותת ביחד ערבים זה לזה, הגיעה עד לאושוויץ. עכשיו, קיימנו את ההיסטוריה, ובאמת קיימנו באבו דאבי, אירוע מרגש, חשוב, שכולו חינוך, אהבה, נתינה, כבוד הדדי, שבו ערבים ישראלים, אמרתים ערבים, וגם יהודים מהקהילה היהודית בדובאי ואבו דאבי, וזה היה פשוט מרגש, וראינו את זה, אני חושב שזה עושה. כן. אי אפשר להישאר אדיש למחזה הזה. יחד עם זה, אתה יודע, אין כל כך ביקורת על הסכמי השלום עם המפרציות, זה ברור, כולם בעד תהליך השלום הזה, אבל לצד זה גם... תלוי נור... את מי אתה שואל, כי לפי כן. הרשימה המשותפת דאז, הם הצביעו נגד זה. עזוב, בוא נשים אותם רגע בצד, אבל אתה יודע, הלך הרוח בחברה הישראלית, לא חושב שיש מישהו שמתנגד להסכמי השלום האלה באמת ובתמים. אבל יחד עם זאת, ובאותה נשימה אומרים, זה שלום של מנהיגים, של מעצבי דעת קהל, לא של העם עצמו. עד כמה מהלך כזה יכול באמת אולי קצת לחלחל למטה? השלום בין המנהיגים הוא דווקא נמצא בשלום בין ירדן לישראל ובין מצרים לישראל. האמת היא, כן. השלום בין האמירויות, אתה כיהודי הרבה יותר מה שנקרא בטוח לך להסתובב עם כיפה על הראש ודגל ישראל באמירויות מאשר בצרפת. אז תאמין לי שזה לא רק שזה לא שלום בין מנהיגים, דווקא השלום עם האמירויות ובחריין ומרוקו זה שלום בין העמים, ואין יותר גאה ממני להגיד את זה, דווקא כערבי ישראלי שפוגש לא מעט ערבים אמרתיים וערבים מבחריין, וכמובן מרוקאים שאומרים לי יוסף, אהלן וסהלן חביבי, שרף נפיקו, תעלו, בואו, רק תבקרו אותנו. כמובן שזה לא מעיד על הכלל, ברור כן. שיש גם קבוצות קיצוניות בוא. כאלו, אבל בשביל זה אנחנו נמצאים כאן, כדי ללחם בקולות הקיצוניים, יוסף. ולהביא את הקול השפוי לקיצון הבמה. לסיום, תשובה קצרה ברשותך, כי תם זמננו, מה נקסט, כמו שמקובל לומר? מה הפרויקט הבא? מה עוד נראה? אוטוטו, עוד חודשיים, אינשאללה, אינשאללה, אנחנו מכפילים את הכמות של המשתתפים למשלחת לאושוויץ, אנחנו רוצים להמשיך ולחזק את הקשר עם המדינות הערביות, ומעבר לכל, בסוף, כל עוד אנחנו לא מאוחדים כאן, מדינת ישראל והחברה הישראלית לא חזקה, ולכן צריך לעבוד כמה שיותר על לגשר כן. על פערים בין יהודים וערבים במדינת ישראל, ואנחנו נעשה את זה. תודה רבה, יוסף חדד, על השיחה הזאת. שוקרן, שוקרן, תודה רבה. אינשאללה.